הגפה הזה שאתם נמצאים כאן, שהיו בו בימי ילדותנו כ-20 צריפי עץ ששימשו שירותים, זו הייתה הצלע הצפונית. והסמטה הצרה הזו, שבקושי דאגו לבנות אותה כדי שהיא תתאים לחמורים שהיו טרונים עם שני שקי מרכולת, כי אל תשכחו שבתחילת המאה ה-20 או בסוף המאה ה-19, החמורים עם שקי המרכולת המוסלמים היו בעצם הצרכניות או השופרסלים הניידים. וכדי לאפשר לחמור הזה יצרו מרווח שיספיק להם, אם תרחיקו כדי 100 מטר או 120 מטר, זו הצלע הדרומית. במילים אחרות, אתם תדמיינו מעין מלבן מעוות, שאם היום היינו רוצים לתת לזה איזו הגדרה, נדמה לי שעל שטח כזה היום בהרצליה פיתוח מעמידים יחידת מגורים אחת. וזו אכן השכונה שדרו בה בעצם כ-20 בתי אב, ואל יהיה דבר קל בעיניכם, כ-20 בתי אב, תימנים הם לא אשכנזים שמביאים 2.5 ילדים, גם זאת מתוך טעות רפואית. תימנים, מבלי שיש להם 6 או 7 ילדים, זו רק התחלה. וכשהאישה אומרת, אני הולכת למכולת, יפסידו ילד שביעי. אז זוהי בעצם אותה שכונה שאני מדבר בה. היא בעצם נוסדה ב-1897 על ידי אחת מקבוצות העולים שאני קורא להם עליות הגבורה. אז זה גם בכך אנדומני אני לא מחדש, אלא רק לאלה בני התערובת שהשתדחתם עליהם, לצורך זאת אני אסביר להם כמה דברים. עליית יהודי תימן התמסדה בשני אופנים. העליות הידועות היו העליות הממוסדות. דהיינו, העלייה הידועה של עלי בית המאה של 1882, העלייה של השליח יבניאלי, גם השליח ספיר. כשאני אומר עליות ממוסדות, אני מתכוון לעליות שאנשים אחרים ארגנו להם מבחינה לוגיסטית את הביטחון בדרכים, את התחבורה, את ההיגיון של הכלכלה במהלך הדרך הארוכה שנמשכה חודשים. וכמובן העלייה הגדולה, הידועה לכולנו בשם העלייה של מרבד הקסמים, דהיינו העלייה של 1949-50, כשאז מדינת ישראל היא הייתה פטרון שדאגה להביא את מרבית יהודי תימן לארץ. אלא מה, היו גם עליות אחרות שנוטים לכנות אותם, ואם תשאלו טעמי, נדמה לי במידה לא מעטה של צדק, עליות גבורה. דהיינו, היו משפחות בתימן, חלקן נאיביות, גם בזה אני לא מחדש לכם, אתם בנים של אותן משפחות נאיביות, שהם האמינו שאם הם יעקרו עצמם מן הגלות ויביאו עצמם לארץ ישראל, על כורחו של המשיח לבוא בעקבותיהם. ואז ממילא לא גואל רק את התימנים, אנחנו נהיה חוד החנית שיגאל את כל 70 הגלויות מידי 1001 הזאבים שרדפו אותם. מה הם עשו? הם התאגדו כמה משפחות, מכרו את רכושם, שכרו לעצמם מורי דרך מוסלמים, במרבית המקרים, כך מספרות האגדות וגם מספרים העובדות, במרבית המקרים היו אותם מורי דרך מוסלמים חלק מכנופיות השודדים. כתוצאה מכך הם תיאמו עם השודדים את מקום חניית הלילה, השודדים אף פשטו על השיירות האומללות, קילפו אותם מרכושם, ואז אותם תימנים נאלצו, פעמים כשרק קטנתם לעורם, לעשות את המסע במדבר כדי 3, 4, 5 חודשים עד שהגיעו לנמל עדן, ושם העלייה היהדות העדנית שהייתה קודם כל תחת שלטון אנגלי, שלטון קצת יותר מבחינה כלכלית, זה גם התבטא ברווחה כלשהי. הם דאגו לאותם עולים אומללים והביאו אותם לארץ ישראל בספינות. כאמור, אחת מאותן עליות גבורה היא זו של ימים יסדה ב-1897 את השכונה הזאת, בית שלום. בינתיים אבל הם הגיעו 2 קודם לכן, והם חלקם הגדול הגיעו כמובן לירושלים, כי מסעת הגבורה הייתה להיות בירושלים. אין המשיח מגיע אלא לירושלים. אם הוא עושה חניית ביניים ביפו כדי לעשות את צרכיו, ומיד עם החמורים הוא מגיע איתם לירושלים. הם הגיעו לירושלים, ואז הקהילה הספרדית הייתה הפטרון, לא הקהילה האשכנזית, שעם העלייה השנייה קיבלה כבר את המרות ואת המנהיגות, והם דאגו לאותם תימנים אומללים. מחר באותם שנים הדליז'נסים, דהיינו כרכרות הסוסים, היו כלי התחבורה האופייני, הם פינו להם כמה עורבות סוסים, פינו להם כמה אסבי תבואה, והעלינו שם את אותם תימנים. במשך כשנתיים. כשבין משפחה למשפחה הפריד רק סדין ארוך. ולמרות ההפרדה הלא צנועה הזו, הוסיפו התימנים גם באותם שנתיים להתרבות. זה מלמד לכם שהתימנים הם אנושיים בכל מקום שתניחו אותם. הנשים מצאו לעבודה במקום קל ביותר, מצאו עבודות אצל המשפחות הבוכריות המיוחסות בשכונה הדי סמוכה לנו, מרחק של כדי הליכה של 5 או 6 דקות.
הם עסקו בעבודות המקובלות, כביסה, שטיפת רצפות ועוד מיני מלאכות של מה שאנחנו היום אומרים המטביות הפיליפיניות. הגברים, חלקם מצאו עבודה בבית החרושת למצות של אחים ישראל, חלקם מצאו כמו התימניות עבודות מזדמנות, והחסונים שבהם, מה שלא היה אופייני לידי תימן, זה רק מלמד אותנו ששבטי המדיארים ההונגרים שהגיעו במסעות הכיבוש אל נשות תימן העליזות, השאירו שם כמה עקבות. הם, אותם בחורים חסונים תימנים, מצאו עבודה במחצבות סנדריה, לימים המקום שמוגדר היום כבית העלמין סנדריה, ושכונת פגי הסמוכה לה. והנה, אחרי כשנתיים ימים, הצליחו התימנים סוף סוף, במעט מאמץ, לחסוך להם מעט כסף בצד ההוצאות של המחיה, כדי להעמיד לעצמם שכונה בירושלים. והקהילה הספרדית גם היא נתנה להם את השטח הקטן הזה, והחלו בונים את בתיהם. כשאני אומר בונים את בתיהם, אל תרחיבו בדמיונות. אין מדובר בבתים, אלא בנו כוכים כוכים, בית בין 2-3 קומות, וכולו היה מלא כוכים כוכים. כל כוך שימש חדר מגורים. חדר קטן, בקצה שכערורית, ספק מטבח, הפיילה הייתה בדרך כלל חדר רחצה שבועי, וכדי לחסוך במקום, הם יצאו בכל האגף הזה, שהגדרתי אותו הצלע הצפונית, כ-20 צריפי עץ ששימשו את המשפחות. סבי המנוח, שהיה אדם די שובב, שגם זה לא אופייני לתימנים, היה מספר שהוא היה הולך ומשקים לבית הכנסת או לפתוח את החנות ועובר דרך הצריפים האלה, הוא היה שומע מעשים, מעשה גבורה שאומר שגם הפרועים שבדונג'ואנים לא היו מספרים על מעללים שכאלה. וזאת הם יספרו אחד לשני תוך כדי שהם נאנחים ומוצאים את השארית. בינתיים, כפי שאמרנו, החלו בונים את בתיהם. אלא מאי, תוך שהם בונים את בתיהם אומרים לעצמנו, אנחנו בונים בית לשבטנו, וכאן יהיה מקום משכנו של הורים בקרבנו, דהיינו בית כנסת. ואין לכם הרי בדרך כלל מעשה נבלה גדול יותר משכונה תימנית שאין בה בית כנסת אחד. בדרך כלל על פי המסורת המגונה שמייחסים לנו, טוענים שהתימנים בונים 3 בתי כנסת. אחד להתפלל ושתיים מגל לא תדרוך נשם. ואז נאלצו אותם תימנים בכסף המעט שעמד לרשותם לבנות להם בית כנסת. אלא שכל הכסף שהיה ברשותם לא הספיק, אלא כדי להעמיד בדוח הקרב 4 כתלים. ואז קרא לבית הכנסת הנס הראשון מבין השניים. בא להם בצרתם יהודי תימני עשיר, נדיב בשם יוסף סבתני. והוא אמר להם, יודע אני שצר לכם ואין בידיכם כסף להמשיך במלאכת המשכן. אני נכון לתת בידיכם את שארית הכסף, אך זאת תוך התניה, שבכסף זה ייקרא בית הכנסת על שמי. לפי שלי ולי ולאשתי אין ילדים וגם לא יהיו לנו ילדים. והייתי רוצה שבית הכנסת הזה יהיה בחזקת הקדיש אחרי מותי. התימנים שמחו על כך, שהיה לכם מעשה יפה יותר מאשר בית כנסת שעומד ומשמש למטרה כזו קדושה מכספי תרומת מצווה שכזו. ואכן בית הכנסת הזה נקרא בנוסף להיותו בית כנסת על שם בית סלם, הוא גם נקרא בית יוסף. אם עברתם סמוך לפתח אפשר שהשגחתם מעליכם בטבלת שיש כתוב בית יוסף ממשפחת החלופי, שהם היו בעצם מפקחי הבנייה וגם הבונים שלה וכן הלאה. אבל זה עניין צדדי. ואכן כך בית הכנסת זה קיים. הוא שימש, וזאת גם זאת אתם ודאי מנחשים לדעת, לא רק כבית תפילה. כי מחר ובשכונות כאלו, מקום ציבור כזה, אין להם הרי אפשרות לחשוב על בניית מתנסים או מקומות הרצאות וכן הלאה, וכל מיני שמחות וחתונות וברית מילה וכל הדברים האלה היו צפופים. מה הם עשו? בית כנסת זה שימש מעין, אם תרצו, מין היכל תרבות קטן. כאן התקיימו כל חיי החברה. פעמים כשהיית הולך עם הג'אלה למשפחה ניחא, אבל פעמים שיהיו כמה משפחות רוצות לחגוג איזה חג, ספק יום הולדת או ספק מקרה של אישה שהתעברה אחרי 20 שנות עקרות וכן הלאה, היו מקיימים את זה בית הכנסת. ואז כל אחד מבית הכיבוד שלו, הפטרונים של בית הכנסת הוסיפו גם הם כיבוד משלהם, וכך בעצם מצאתם את עצמכם בפני משתה בחזקת פתיחת שולחנו של אהרון הכהן, עד כדי כך. הוא שימש גם מקום לברית מילה, לחתונות, מקומות שהיו מתוועדים אורחים שהם מגיעים לבקר בשכונה, מזמנים אותם לשם ופותחים בפניהם כולם שולחן, וכשכל השכונה מתקבצת. במילים אחרות, זה לא רק היה בית תפילה כפי שאמרתי, אלא כמעט הייתי אומר מרכז גם ציבורי, גם חברתי ובעיקר רוחני. ובזה גם הייחוד של המקום הקטן הזה שהם זכו לקיים גם אווירה של קהילה חברתית צפופה. עד כאן לכאורה סיימנו את כל תהליך בית הכנסת הזה. דיברתי אבל על הנס השני,
הנס השני זה נס קיומו. כי עד לפני 30 או 35 שנה, בית הכנסת זה היה בהתאם לקהל המתפללים, אנשים עניים. האנשים האלה יותר מאשר להתפלל כאן ולתרום אולי תרומות כדי להחזיק את החשמל ומעט מים, לא היה מקום. ובדרך כלל לאט לאט, בעדר פטרונים, החל בית הכנסת מקבל את פרצופם של האנשים. התמלא גם הוא כמו אנשים קמטים וכל מה שסימני הזקנה. הטיח נשר, יכולתם לפעמים גם לראות, בגלל אופי הבנייה, יכולתם לראות את האבנים שמהם הציבו מעטית את הקירות. ספסלים, ספסלי עץ פשוטים, היו אכולים בתולעים. אנחנו זוכר כילדים, 8-10, שהיינו קופצים על זה מתוך כוונה, היינו שומעים את רחש הניסורת של מעשה שני התולעים. הרצפה, היא הייתה באותם ימים עשייה מאותם אבנים שהציבו את הקירות. עם קצת פסיטות כמובן. ולא אחד ולא שתיים היינו נהנים לראות זקנים שלא היו נזרים עם המקל ונופלים. לא ידענו שזה נגמר אצלם באובדן המותניים. אנחנו צחקנו למראה הנפילה של עצמה. יותר מכך, תיבת שליח הציבור שהיום מי שרואה אותו שם זה מעין שולחן, מעשה עץ חושב, עם ממש הוצאה מפתיעה. הוא היה עשוי אותם ימים מארגזים של שוק שהיו לוקחים בשוק הבוכרים, עוטפים את זה במעט פורמייקה, וזה כל המקום. עד כך נראה בית הכנסת. למרות המילה מגונה בחזקת חורבה. עד אשר לפני כ-30 שנה או משהו דומה, הגיעה לכאן הנכדה של דור המייסדים, הנכדה של מנחם מחלופי, שהוא היה בעצם הגורם המפקח והמרכזי בהקמת בית הכנסת, והחליטה להעניק לבית הכנסת את פניו כמקודם. ומחר ומגיעים לכאן בדרך כלל מפעם לפעם גם ילדים שגרו בשכונה, ואתם יודעים, ילדים כאן בשכונה, ילדים עניים, יש להם את מה שלעולם אין לילדים עשירים. את הרצון לחלום להיות עשיר. ומה הם עשו? חלומות בדרך כלל מתוך אשליה כאן בשכונה מממשים רק בחוץ לארץ. בדרך כלל לארצות הברית. חלק מהם ממשו לא את החלום ממש, לא נפריז, בגדולות לא יצאו כאן. איך אמרתי, אם כבר צריך להיות עשיר, צריך להיות לב לבייף ולא יצחק מוצפי או שם דומה. משפחת סרי לא, לא הוציאו מתוכם עד כמה שאני יודע, על רגע זה, שום גאון כלכלי. ואז מה קרה בהקשר הזה? אותם אנשים שקצת קצת הוטב להם באו לעשות ביקורי מולדת. ואיפה אתה בא? לנוף ילדותך. והיא עשתה מעשה אנשים נבונים, לקחה אותם לבית הכנסת, ואמרה להם, תראו, תראו לכם במקום הזה, בחורבה הזו היו הורים בוכים, כאן גידלו אותנו, כאן שמחו איתנו, והם היו שואלים אותה כמה. וכך בדרך הזו כל אחד נתן תרומה זו או אחרת. היו מזדמנים מכאן קבוצות אנשים, קבוצות גם אני מפעם לפעם מעביר אותם לכאן, והם היו באים לכאן, רואים את המקום, שומעים את סיפור בית הכנסת, עומד שם קופה, על כורחם, ליבם היהודי נחמר עליהם, ומטפטפים. יש כאלה ששמים את הכסף בלי שמוסיפים גם חוט לעלות את זה מחדש. על ידי כך, הדבר נשאר פנימה. יש כאלה שלוקחים עודף. בבקשה? יש כאלה לוקחים עודף. בראבו, מגנט. על כל פנים, ובדרך הזו הצליחה לשקם את בית הכנסת. תחילה טיחת הקירות. לאחר מכן הוסיפה ספסלים עם ריפוד סוף סוף. לאחר מכן החלו גם אנשים תורמים. ואחת התרומות היפות היא בעצם תיבת שליח הציבור, שהוקם על ידי אדם נדיב בוכרי, שאימו נהגה כל השנים, אמו גרה בקצה הרחוב ממש, אישה בוכרית לכל דבר, הן מצד אביה והן מצד אמה, היא הייתה נוהגת לבוא להתפלל אצל התימנים, לשבת אל התימנים אחרי שהיא גידלה את הילדים, שותה איתם את, את הקפה, פעמים את קליפות הקפה, יושב איתם פטפטים, דברי רכילות אלו ואחרים, וכפי שאמרתי, מחר בית הכנסת היה ממוקם לבית, היא גם נהנתה מהתפילות. והנה כשהיא נפטרה, בא בנה עשיר לכאורה, ואצל בוכרים יש כבר, כשהמילה עשיר הולכת כבר עם חרוז של אמת, הגיע לכאן, הוא הגיע לכאן, ובא בדרך כלל, עד כמה שאני מכיר אותו, דוד חזנוב, הפטרון של בית הכנסת בבת תמה, הוא הבית הכנסת הגדול בשכונת הבוכרים, ואמר, הנה, אמך נפטרה, נעמיד ליד בשם אצלנו. הוא אמר, לא. אמא שלי כל ימיה, היא מצאה רגעים אחדים של בת צחוק, מצאה דלת אל התימנים. שם אני אקים את המקום, שם היא זכתה לצפחות, שם היא זכתה לצחוק, שם היא זכתה להתעלות רוחנית, שם אני אציב יד בשם. הוא הקים להם שם את התיבת שליח הציבור הנאה, אם תיכנסו, שימו לב כמה הוא נאה שם, הוסיף עוד תרומה כספית כדי לקדם את זכר אמו. זוהי בעצם התהליך, ואם תרצו, הנס השני שבזכותו בית הכנסת זה קיים. הוא עבר בינתיים את התהליך שעובר על כל בתי הכנסת בשכונות עייפות וזקנות. הדור הקודם נעלם, בתוך שכונה כזו אף אחד מכם לא יבוא לשדרג את חייו, ואז מה נוצר? לא מגיעים אנשים.
ומי שמגיע הם בדרך כלל לא תימנים, הם למדו מהלקח שבשכונות כאלה לא כדאי להימצא פה. ואז מה נוצר? בדרך כלל זה התייתם. תחילה היו עוד מזעיקים, פה תימני, שם איזה ספרדי, ספק אשכנזי לקיים מניין, וגם זאת כבר נעלם. שנה שלמה וקצת למעלה מכך, בית הכנסת לא מצא ולא מתפלל אחד. פעמים בחגים באתי ביום כיפור האחרון, פעם יחידה ראשונה בחיי, ואני אדם בין למעלה מבין 74, אז כשהייתי בחיתולים אני מבין לא הביא אותי לכאן, אבל כשעמדתי על דעתי, הייתי כל שבת וכל יום חג הכיפורים, וגם חגים רגילים נמצא פה. באתי ביום הכיפורים האחרון ומצאתי אותו ריק. התיישבתי וחיכיתי שיבוא, ואז נכנס אדם, ושימו לב, אשכנזי. הוא בא מפני שידע שכאן יש תפילה וחסרים אנשים בעניין. הוא אמר לי, יש כאן מניין? אמרת, לא רוצה לומר לך ולכזב לך, אני ברגע זה הגעתי ואני עצמי לא יודע איך אני מוצא את עצמי רק עם ספסלים במושבים. ואז אחרי רגעים אחדים באה אותה גבאית, אותה אחת שעמדה על בית הכנסת, אמרתי, דן, לא יהיו כאן מתפללים, מישהו אמר שהוא יבוא עם שני ילדים שלו ומתבר שהוא הלך להתפלל אצל אנשים של הדרדעים שנמצאים כאן בבניין שכור כאן. אם אתם לא מוכנים לבוא להתפלל אצלנו. ואז הלכתי להתפלל שם, הספיקה לי התפילה, גמרתי רק את תפילת 18, לא המתנתי לסליחות, עזבתי את המקום, וכשהראיתי תפילת יום הכיפורים, עשיתי אצל הספרדים במקום לא רחוק מביתנו. זוהי בעצם, אם תרצו, הטרגדיה של המקום הזה, שמאחוריו היסטוריה כל כך מרשימה, והיום, איך אמרנו, הם זועקים לכולל תימני שהגיע, חלקו תימני, חלקם ספרדים, הפטרון שלהם הוא פשוט תימני, הכיר את המקום והכניס. אז חודש וחצי כבר סוף סוף שומעים כאן קולות תפילה, קולות של מסע ומתן של חכמים שדנים אלה באלה בספרי גמרא. שמראה בכל פעם ופעם שמסיים וחוזר ואומר, אחר כך ברירה אחרת. וכך בעצם המקום הזה מחזיק את עצמו. אנחנו ניכנס, כפי שאמרתי, כשנגמור עוד סיפור קטן אחד, ניכנס אל בית הכנסת, נראה את המקום, נתרשם כמה הוא נראה יפה, ונתרשם כמה צר לנו על מקום כזה, שהוא כל כך נאה ויפה, והוא מחפש חתן וכלה. אבל לפני שניכנס לבית הכנסת, אי אפשר לי, ודווקא בשכונה הזו, שלא לספר לכם סיפור אנושי, המתקשר בדיוק כאן, לכוך הזה הקטן שאתם רואים כאן נגד עיניכם, ולשני החלונות שלצידו. כאן במקום הזה בילדותנו גרה אישה אשכנזיה ערית בשם ביילה. אנחנו נהגנו לקרוא לה בילדותנו ביילה המשוגעת. לא משום שהייתה לנו דעה רעה למשוגעים האשכנזים. אדרבה, אמרנו טוב משוגע אשכנזי מחכם תימני. אלא אמרנו לעצמנו אישה תימניה, אישה אשכנזיה ערית. מכל המקומות שבעולם דווקא בא להתגורר דווקא בכוך הזה, אין זאת אלא מפני שנשתבשה דעתה. ולכן מדי יום ביומו, כשהיינו הולכים אל בית הכנסת בשביל הצר הזה, היינו עוצרים ליד שני החלונות, מסירים את החולצה, פושטים את הגופייה וצועקים במקהלה. ביילה המשוגעת, ביילה המשוגעת. וביילה, כבר היו לה בדלי מים מוכנים מראש. אתה מתיזה עלינו את המים, היינו פונים הצידה, מסתבנים טוב, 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 חוזרים חזרה, צועקים בשמה, שוב שופכת מים, מתנגדים כהלכה ונכנסים מתוארים לבית הכנסת. היו ימים שהייתה אומרת לנו, ילדים, חבל לבכות, אין לי יותר מים. ואז באופן כל כך טבעי, היינו נכנסים פנימה, לוקחים יד את הבד דליים הריקים, שואבים למים מהבור המשותף שהיה כאן בחצר הזו, מחזירים לה את הדליים, סוגרים את הדלת מאחורינו, מתייזים ליד החלון, והמקהלה מתחילה מברישת. אלא שרק אחרי הרבה עשרות שנים נודע לי סיפורה האומלל של אותה אישה. התברר ואת הסיפור שלה שמענו מפיה של בת דור המייסדים, אישה מרת יונה החלופי שנפטרה לפני דומני כ-5 שנים לערך. היא הייתה בת דומני 102 או 103 במותה. היא סיפרה לנו שביילה נולדה בפולניה. כשהייתה בת 17 הייתה לה ידידת נפש נוצריה, ואותה ידידת נפש בישרה אותה יום אחד שהתקבלה למקהלת הכנסייה והיא עתידה ביום ראשון הקרוב לקיים את תפילת המיסה. ולצורך כך היא הזמינה את ביילה ואת כל החברות שלה בצד בני המשפחה והדודים והדודות אל האירוע הגדול הזה. ביילה נכנסה לכנסייה, שמעה את תפילת המיסה, ואחרי התפילה והופעת הבכורה של חברתה הזמינה אותם האימא ופתחה להם שולחן ארוך גדול בבית. ביילה בילתה שם את כל השעות עד סמוך לשעות הלילה. ואז חזרה לרחוב היהודים.
אז מתברר שירתה של חוב היהודים היה מיותם. התברר שבאותן שעות גורליות פשטו הנאצים במסעיות על הרחוב, אספו את כל היהודים לתוך המסעיות ולקחו אותם לאן שהלכו. בילה עמדה וזעקה, זעקה של תמרורים וזעקה בשם הוריה. ואז עמדה אישה זקנה, פולניה נוצריה, אצילת נפש. ולמרות הסיכון שבדבר, היא הסתירה אותה בביתה כדי שבוע ימים. ואז בתום אותו שבוע הבריחה אותה לכפר קטן, ושם היא שעתה כדי 5 שנים בביתו של נהג מסעית, שהיה נוהג להוליך מטילי פלדה מבית החרושת הסמוך בקרב שאר ערי פולניה. אחרי כ5 שנים הוא הצליח להבריח אותה את הגבול, היא שוטטה במסע ייסורים באירופה, ואחרי הוויה דולורוזה הזו, היא הגיעה לארץ ישראל, היא הגיעה לירושלים, וכאן במקום הזה היא מצאה את מקומה. אחרי שנים התברר שהיא כבר התבגרה, עזבה את המקום הזה אל מקום שמרוחק כדי 2 שכונות מפה. אלא אז כאישה מבוגרת, החלו השנים מכות אותה. החלה כדרך כולנו נתקפת במחלות. ולמרות המחלות היא מענה וסירבה לראות את פני הרופאים. והשכנות שראו אותה מתייסרת, היא אומרה, בילה, מדוע אינך הולכת לרופאים? היא אומרת, אני לא מסוגלת לראות את פניהם. שאלו אותה, אבל מפני מה? היא אמרה, מפני שאני לא מסוגלת לראות את מי שבא מאירופה. אבל אמרו, אבל הם כמותך אשכנזים. דווקא בשל כך אינני מסוגלת לראות אותה. וכך ימים לקטה בסוכרת נוראה שגרמה לה לעיוורון. לאחר זמן מה תקפה הסוכרת גם את אחת מרגליה, והרופאים נאלצו לכרות אותה. לאחר זמן לא רב נוסף, הסוכרת תקפה גם את הרגל השנייה, וגם אותה היו צריכים הרופאים לכרות, אלא שהכריתה השנייה הייתה בחזקת שחיטה. מזאת בילה כבר לא יצאה. מספרים שאנשי חברת קדישה של עדת התימנים הם שעשו איתה את החסד האחרון. ועוד מספרים שהקברן הזקן לא התיר לשאת אותה במיטה, אלא נשא בשתי ידיו את מה שנותר ממנה, והוליך אותה כל הדרך הארוכה ברחמים גדולים אל מקום מנוחתה האחרון. היום, ממרחק של שנים, כמו גם ממרחק של דמעה, יודע אני עד כמה כילדים היינו מרושעים כלפיה. לא הבנו במוחנו הנבוא והנועל שבילה מעולם, מעולם לא שפכה עלינו מים. אלא כאם רחמניה לילדים שנולדו לה מעולם, היא רחצה אותנו. היא ביקשה בליבה התמים והטוב לחבק אותנו, ודרך החיבוק התמים האלה שלנו כילדים להחזיר לעצמה את האמונה באדם. ואנחנו שיתינו בה, התעללנו בה, הפכנו אותה למרורים, את חיה למרורים. וסופה שמתה, היא מתה כאם ששכלה את ילדיה בעודה בחיים. היום, כשאני כבר סבא לשישה נכדים, ופעמים כשהייתי רגיל לעבור כאן בשביל הצר הזה עד השנה האחרונה אל בית הכנסת בימי חגים וימים נוראים, וכשאיש לא היה משגיח בי, הייתי עומד כאן ליד שני החלונות, מסתכל בהם רגעים ארוכים, קודם שהייתי לוחש אל עצמי, סליחה בילה, סליחה אמא. אז כאמור, גם סיפור זה יכול לקדש את שמה של שכונת התימנים הזו, שנשאה בתוכה, בנוסף לעוני ולצפיפות הנוראה, גם פיוטיות של חיים, שפעמים, אם אי פעם נאמין כולנו, שאלוהים עתיד להניח כתר על ראשה של ירושלים, אבני החן הנסתרות באותו כתר יהיו כאן התושבים. אז כאמור, לאחר שהקפנו פחות או יותר, וגם נתנו איזה ביטוי אנושי לשכונה, נחזור חזרה בדרכנו, תיכנסו לבית הכנסת למי שרוצה לראות אותו. רגע, אברהם, הגעת מארצות הברית? כן. מה אתה אומר? הצליחו לגייס אותך, שאומר זה דבר יפה. אנחנו התראינו גם בהקשר אחר. מתי זה היה לפני? 3 שנים. האם הסליחה, האמא נפטרה? כן. אבא ואמא המנוחים היו ידידים טובים טובים של אמא שלי המנוחה. אוקיי. ואחר כך הם גרו לא רחוק מאיתנו, אבל אנחנו היינו קשרים. לאחרונה, לאחרונה, לאחרונה נוצר קשר עקיף. מה הקשר? מה? האחות של אשת אחיו המנוח, אוקיי, היא האמא של בעל ביתי. שימי לב איזו התפתלות כדי לומר לכם שאנחנו קרובי משפחה. כלומר, זה מין קרבת משפחה שלא תצדיק אפילו לתת לו הלוואה של 1,000 שקל. זה לא הלוואה ששווה את זאת. אבל מה?
נוצר איזשהו שילוב קטן שלפעמים, חס ושלום, בימי הלוויות, יש סיבה שנתאגד יחד במקום אחד. אבל מעבר לזאת... אבל זה לא אותו סרי? לא, זה לא אותו סרי, זו שלוחה נפרדת. אני יודעת שיש כמה סרי. נכון, זו לא השלוחה. זה סרי לוי, אנחנו. שתדעו למי להעביר את המעשר. אנחנו סומכים שבבוא הזמן נגיד לכם שאנחנו גם לוויים, וגם מורי אברהם יקבל קצת מהמעשר, ויפסיק לעבוד קשה בארצות הברית של אמריקה. אגב, בנו לכם... בנינו לכם נשיא עם צבע דומה לשלנו, תכף תגריש את המוצב. אבל הוא טוב, מה אני? בטח מוכזבים קצת, בינתיים. מתחיל, הוא יורד. הוא לא יהודי קשר. סים של ברזל ישן, חלוד, עבר 7 פעמים של צליעה והחלודה ממשיכה. מה מחזיק אותו? אני לא יודע מה. זה היה בעצם משכן הילדות שלי, או אם תרצו, על גז החול של ילדותי. הבניין הזה כבר קיבל פנים אחרות לגמרי, הפכו אותו לבית ספר, היה כאן משטח אינטימי יותר של חיי מגורים, שמכל אבן, מכל חלון, הציצה בעצם מעין אצילות של חיים. והפועל, מה שאתם רואים היום, זה מין בית כנסת או בית ספר דתי, חרדי לחלוטין. אם אני רוצה לפעמים לחבק פה משהו, אומרים לי, סליחה, לא כאן, לך למקום אחר. עם אנשים הגונים מספיק, פעם הם אומרים לי, אתה מכיר את הקרוב שלי, דוד, אמרת לו, זה היה פעם מורה ומפקח וכל הדרך, אומרים כן, אז תמסרו לו שלום. אז אם אתה רק אומר לי שאנחנו לא נתראינו, אז לא שמעת דרישות שלום. שמעתי המון. אה, כן? אז יש לך ידידים טובים. אתה יודע, איך אומרים, דגדגת לנו בנשמה, כמו תמיד, נהננו לשמוע אותך, ותמשיך, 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 שאני אוכל להשמיץ שאני מכיר אותך.